רבי נחמן אומר שלפעמים יש מצב שנפלנו לאן שנפלנו, ואדם נופל למקומות לא טובים, אם זה במעשים, לפעמים במידות לא טובות, אהבות של העולם הזה, ואז נדמה לאדם שהוא כבר לא יכול לתקן את עצמו. הוא נפל למקום כזה שהוא לא יכול בשום פנים ואופן לתקן את עצמו. אומר רבי נחמן כך, ובאמת אין האדם לעולם לא הולך לאיבוד, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, שגם אם יהודי יתרחק לאלף אלפי קילומטרים מהקדושה, מעשים טובים, ממידות טובות, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו במקום שבו הוא נפל. ואם יתחזק באותו מקום, ברצון טוב, בדיבור עם הקדוש ברוך הוא, ואפילו שזה יהיה ממקומות הכי הכי נוראים שיש בעולם, וחשוכים, עם כל זה, אומר רבי נחמן, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יכול לעלות אותו מעלה מעלה. לפעמים, כל הניסיון של האדם זה רק ההתחזקות הקטנה הזאת בתוך החושך הגדול. כי יש רחמים כאלה, אומר רבי נחמן, כי יש רחמים כאלה אצל השם יתברך, שאנחנו לא יודעים עד כמה ועד איכן זה מגיע, ולפעמים בהתעוררות אחת של רצון טוב, של דיבור, של איזה מעשה טוב שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא גואל אותו. הקדוש ברוך הוא גואל אותנו, לא אנחנו גואלים את עצמנו. הוא בעצמו מרים אותנו. לכן, אומר רבי נחמן, אחת הנקודות הכי חשובות שאנחנו צריכים להתבונן בהם זה, לא ליפול בדעתנו, ולחשוב שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו, וברגע אחד תהיה גאולה.